שלום לכולם, מה שלומכם? והיום בקייטנה אנחנו באות צדיק. צדיק כמו צחוק. לכבוד זה אנחנו נעשה עכשיו מעגל צחוק. וכמובן המורות צריכות לספר לי איזו כיתה עשתה את זה הכי טוב. א' ב', ג' ד' או ה' ו'. אז כל כיתה מתבקשת, כל הילדים המתוקים מתבקשים לעמוד מולי במעגל, ואנחנו מתחילים. אז אני מסבירה רק מה זה מעגל צחוק. במעגל צחוק יש לנו בעצם 3 צלילים. ה זה הבטן האמצעית, היא זה הבטן העליונה, והו זה הבטן התחתונה. אתם מוזמנים לחזור אחריי. מוכנים? ה, הו, הו, הו. ה, הו, הו, הו. ה, הו, הו, הו. כל הילדים ידיים על הבטן. בואי שילת, תעמדי לידי, זאת הבת שלי שילת, היא עוזרת לי גם, היא עושה גם. הצליל השני שלנו זה היא. עוד פעם. הצליל האחרון שלנו זה כמו סבא זקן. הו, עוד פעם אחת כמו סבא. עכשיו כולם עושים ידיים כמו של אריה, תעשי כמו אריה. אנחנו צוחקים כמו אריה. כל אחד לעשות לחברים. שילץ, תעשי לי, תראי לי כולם, תעשי לי עכשיו אנחנו נעשה סביבון. מוכנים? כולם מתנפחים. כולם ביחד, שוב. פעם אחרונה. לכבוד עוד צדיק נעשה צחוק של צפרדע. מוכנים? עוד פעם, צחוק של צפרדע. פעם אחרונה. ראות יותר גבוה. כולם
שמים ידיים באמצע, ואנחנו נכין מילצ'ק, כי חם מאוד קיץ. מוכנים? הו. כולם ביחד, באמצע. הו. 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 עוד פעם. הו. שימי יד ביחד באמצע, כולם. הו. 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 עוד פעם. הו. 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 כל אחד לוקח פרח דמיוני ושוב להריח את הפרח ולשאוף. שתי ידיים למעלה. עוד פעם. פותחים רגל אחת גבוה. יופי. רגל שנייה. כל הכבוד. לא לשכוח לשלוח לי סרטונים לראות איזה כיתה עשתה הכי יפה. להתראות.